סוכרזית. בהצלחה. זה עם סוכרזית. כן, אודליה, מה היום? יש לי יום גרוע. אני חושבת שזה שווה שעה בשמש. מה את אומרת? וחוץ מזה כבר לגמרי נמאסת מהבית ספר. שעתיים. אני רבתי אתמול עם חבר שלי. לא ישנו כל הלילה. מה הקשר? רבנו בבוקר. לכי למחנכת שלך ותגידי לה ששחררתי אותך לשעתיים עברור. תאמיני לי את נשמה. איך אני אוכל לגמול לך? תביאי לי כוס קפה עם 2 סוכרזית. משהו שם נשרף לך. אוי אלוהים! כן, לכולנו יש ימים כאלה. מישה! אוי ואבוי, כמה זמן עבר? 5 דקות? אני מתה. עוד ייקחו את הכיסא הזה לבליך. בוא נוציא אותך. הלו בובה, מה המצב? אני מצטערת מישה, שכחתי אותך במכונה. בסדר, כפרה, לא קרה כלום. תזרמי. תגידי, יש לך אולי לפרוט לי 50 שקל לשתי מאיות? לא, אני מצטערת. חבל, יא אללה, אני מת על קפה מהמכונה, וזה עולה בדיוק 3 שקל. 3. לא. העלו את זה לפני שבועיים. קודם זה עלה 4 שקל. תגידי, ראית אולי את גונן? קבעתי לשחק איתו סנוקר. לפני כמה דקות נתתי לו פתק. הוא אמר שיש לו הלוויה. כן. התוכי שלו יחזקאל נפטר. ברוך דיין אמת. בואו, שבו. רק רגע אני איתכם. כן, אז איך רודריגו משתלב? רצינו לשמוע נינך. מה אתה אומר, רודריגו? הוא לא נדבר. זה בעיה שלו. זה למה אין לו חברים. טוב, אז ככה. בבית ספר יש לרודריגו קצת קושי להבין את המנטליות הישראלית. זה בגלל שהוא נרובע.